מזל טוב. הצלחתם לקבוע פגישה עם השרה. הזדמנות כזו לא מגיעה בכל יום, ולכן נדרשת הכנה מוקדמת כדי שהפגישה תהיה מועילה ככל שניתן. הנה כמה כללי עזר להכנה לקראת מפגש עם מקבל החלטות. כלל מספר אחת, הצמדו למטרה. פגישה עם שרה היא לא מפגש אקראי עם השכנה ממול. הפגישה מתקיימת על רקע מקצועי כדי לקדם נושא מסוים ולכן חשוב שתהיה עניינית. לשם כך, הגדירו במדויק את מטרת הפגישה ואת היעדים שלכם. עם מה בתכלס אתם רוצים לצאת בסוף הפגישה, וגם אילו עקרונות אתם נחושים לקדם, ומה יחשב ביניכם להצלחה. כלל מספר 2. הכירו את הפרטנר על כל צדדיו. עשו תחקיר מקדים על השר או השרה. היכרות יסודית ועמוקה של האינטרסים, השיקולים והעדפות של השרה תוכל לסייע לכם לזכות בקשב שלה ולהתקדם למטרה שלשמה התכנסתם. היכרות כזאת תאפשר לכם לייצר תקשורת טובה ותיתן לכם יתרון בניסיון לשכנע ולרתום אותה לתוכניות שלכם. כלל מספר 3. התכוננו לתרחישים שונים. הכנה ראויה של הפגישה משמעה לחשוב טוב על כל הפרטים, מועד נכון, מיקום, משתתפים, מהלך השיחה וסימולציות. תרגול תרחישים שונים למהלך השיחה יאפשר לכם להיות ערוכים לטיעונים והתנגדויות שונות ולתכנן את התגובות שלכם מבעוד מועד. מומלץ לערוך סימולציות לפגישה עם קולגה מהארגון שמעורה בפרטים ובתרחישים הצפויים. כלל מספר 4. הקשיבו, גלו נחישות וגמישות. בפגישה כזו חשוב מאוד להיות ערים למטרות של הצד השני וקשובים למה שהוא מציע. לא תמיד כל מה שתרצו לקדם יתאם את האינטרסים וסדר יומה של השרה. התעקשות על העקרונות שלכם עלולה לעלות לכם בהזדמנות לקדם אותם. לכן, היו קשובים וקחו בחשבון שייתכן ותצטרכו להתגמש. התכוננו גם לפשרות. כלל מספר 5. יש לכם מידע אישי? השתמשו בו בתבונה. זכרו, השרה אינה רק בעלת תפקיד, היא בת אדם. עם עניין ונטיות לב, מסלול מקצועי, רקע משפחתי, ובעיקר יש לה סיפור אישי שמשפיע על תפקודה והחלטותיה המקצועיות. בכל נקודת זמן חפשו את הדרך לליבה ולא רק לראשה. כלל מספר 6. סכמו את הפגישה. חשוב בסיום הפגישה לסכם את הנושאים שדנתם והסכמתם עליהם. ציינו בכל ברור מה הוחלט, מהם הצעדים הבאים ומי אחראי להמשיך את הביצוע. אל תסתפקו רק בסיכום בעל פה. חשוב שהפגישה תהיה גם מתועדת. לכן שלחו סיכום מדויק של הנושאים והמסקנות לשר או השרה ואנשי המשרד שנכחו. ציינו גם את הצעדים הבאים הנדרשים להמשך קידום הנושא. יאללה, שיהיה בהצלחה!